ושחר הגיעו אלינו לפה למתחם בדיוק לפני חודש. בול לפני חודש, אמת או לא? חודש וארבעה ימים, נכון? הגיעו לפה, לא היה להם אולם. הם ידעו רק שהם רוצים, היא באה אליי, אמרה לי, אני רוצה לחתן ב-23 למרץ. אמת או לא? ביום של הבחירות, אמת או לא? ספרי לנו קצת על התהליך, איך היה לנו, מה עשינו, מה חווינו. היה מושלם. היה, קודם כל, רגוע, דאגתם לנו להכל, כולל הכל. גם דברים שלא היו כלולים, דאגתם לנו להכל. אם זה לאולם, ואם זה הצלמים, והדי-ג'אים, וזמר שקיבלנו. ואפילו את ההזמנות, את ההמלצות, את כל המגנטים, ואת כל האותיות שצריך, את כל הייצור, הכל באמת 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 היה מושלם, ואם זה העבודה מול ספקים אפילו חיצוניים שלא קשורים, שזה זר, והשתייה, הכל באמת. בוא נלך דבר דבר, בסדר? קודם כל איך היו הצלמים, זה דבר ראשון. תוצא. כן, נהנתם? תוצא. כולם יצאו אנשים יפים. כן, האמת שכן. גם הדרש. נכון, נזל לכם טרש מדהים, הם עשו טרש בים המלח. אימא לשאלה אבא, להיכנסו לנו לפייסבוק, תראו אותו טרש מפחיד. ארבע לפנות בוקר, הם יצאו להצטלם. איך היה לכם עם נאורי, איך נאורי היה? הדי-ג'יי. אלוף. אלוף, החווה הייתה עד 2:30, לא הפסקנו לרקוד, השתוללנו, היה באמת כיף. איך היה עוז שלנו, של האטרקציות וכל מה שעשיתם איתו ביחד? דאג להכל, חוץ מהאטרקציות הוא דאג להכל, הוא דאג גם לאווירה, גם לכניסה לחופה, גם ל... אם האינומה שלי נעלמה, גם את זה הוא רץ להביא, הכל באמת היה מושלם. איזה כיף. אז אנחנו מאחלים לכם כל הצוות, את כל האושר שבעולם, שתמיד תחייכו ותהיו מושלמים ככה, כמו שאתם עכשיו, ובן זכר עוד השנה. בעזרת השם, בברית, איתכם. בברית, בעזרת השם. היה כיף, תודה רבה. תודה רבה.